אז אם את שואלת את עצמך למה גברים בוהים בך אבל לא ניגשים אלייך, מה קורה? למה הם לא ניגשים? למה הם לא פונים? את בחורה פנויה, הם בוהים ולא מסתכלים. אז זה נדבר היום. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, עוזר אנשים לחזור לציר הכוח ומשם לייצר מערכות יחסים שהן רוצות. אם אתם אוהבות את הסרטונים שלי, תעשו לייק, תשתפו, תעשו מנוי ביוטיוב כדי שקבלו סרטון כל יום. אז מה קורה? נכון, יש גם גברים שהם קודם כל סוטים, הם רק מסתכלים, הם רק מציצים, הם רק רוצים לצלם אותה ולכת הביתה. יש כאלה, יש כאלה שהם פחדנים להעלה והם פחדים בכלל לגשת אליך. יש כאלה מהדור החדש שאומרים, אני, גם אני קורסית, אני רוצה שאישה תפנה אליי, למה אני צריך לפנות אליה? שתפנה אליי. יש את הסוגים האלה, אבל יש גם את הסוג האחר. את הגברים שהם לא מפחדים, הם לא פחדנים, הם פונים כשהם רוצים, והם לא פונים אלייך. למה הם לא פונים אלייך? כי הם אומרים לעצמם, אני אצור קשר עין, ואני אראה מה המצב, מה שפת הגוף שלה אומרת לי. ומה שהם מגלים ששפת הגוף שלך אומרת, זה לא כדאי לפנות אליה, כי אני אקבל ריג'קשן, דחייה, אבל ממש לא נעימה. ונשים גם לפעמים נותנות דחייה ליד כולם, בצורה קולנית או לא נעימה, שכולם מרגישים, גברים מתים מפחד מהדבר. את זה הם לא רוצים לקבל. הוא בודק, והוא רואה, שכשאת עושה מין, מה בכלל אתה רוצה, פרצוף כזה, למה שהוא ייגש אלייך? אני זוכר שהייתה לי איזו עוזרת אחת יפהפייה שהייתי עושה סדנאות, ואמרתי לה, בואי תשתפי בסדנה, ממש יפה, גבוהה, יפה. ובסדנה, עם היינו עושים, הייתי, אחד התרגילים שעשיתי זה, אנשים היו עומדות בחלל, וגברים היו באים ולוקחים את היד ומנשקים את היד בעדינות, כאילו אומרים, את מוצאת חן מאלה מי שהם רוצים, גם לכמה. ואנשים רק היו עושות תודה, זה הכל, זה היה מין תרגיל כזה. אף אחד לא ניגש אליה. עכשיו, מה זה יפה? אמר לי, איך יכול להיות שאף אחד לא ניגש? אמרתי, כי הם רואים עלייך שאת בעצם הבת שלך אומרת למה, מי אתה בחלל? אז למה שהם יקשו? באמת אף אחד לא ניגש. וכשהיא שינתה משהו בהגישה שלה, בסדנה אחרת, פתאום כולם ניגשו. אז זה משהו שאת משדרת, שאומר, לא כדאי, כי תקבל פה חתיכת דחייה. הגבר הרציני לא ייגש. אז אם את באמת פנויה, ואם את כן מעוניינת שגברים נחמדים יפנו אליך, וכשנוצר קשר עין, אז שדרי משהו אחר. שדרי דבר אחר, את יכולה לשדר לו משהו בסגנון של... נו, מה קורה? אני אחכה כאן כל היום שתבוא ותשאל מה שלומי ותבקש את הטלפון? או משהו בסגנון של... מה, כל היום אנחנו נחכה כאן? אז אולי, לא עשיתי את זה מצוין, אני בטוח שאת יכולה לעשות את זה הרבה הרבה יותר טוב ממני. לתת את התחושה של, יאללה, אתה רוצה לדבר, תבוא לדבר, ולא, מי אתה בכלל, שבכלל אתה מעיז להסתכל עליי? אז זה מאוד תלוי בך, וזה משהו באטיטיוד. עכשיו, אני הרבה עובד עם נשים על המקום הזה של להיות פתוח. נכון, כי כשאת פתוחה ואת משדרת פתיחות ואת מסתכלת בעיניים של גברים, אז הרבה נודניקים פונים, אבל הנודניקים פונים בכל מקרה. אלה שאין להם גבולות ושבכלל לא רגישים, אלה פונים בכל מקרה. אבל כשאת סגורה וכשאת לא מסתכלת בעיניים, כשאת לא אבלבל, רק אלה פונים אליך. הגברים הרציניים בודקים רגע בקשר עין, כמו שאמרתי, והם מבינים שהם הולכים לקבל דחייה, הם מבינים שאת לא שם, והם לא יפנו. לכן, כן, תהי פתוחה, תלמדי להגיד לא, כמו שאומרת האקסית שלי, תגיד חמוד, תודה שביקשת, אבל בוא נשאיר את זה כאן. למה? כי ככה אני מרגישה, אין בעיה להגיד לא, לא לתת את הטלפון, אבל את פתוחה. כך יכולים להגיע הגברים שאת באמת מעוניינת בהם, ושיסתכלו בעיניים שלך ויגלו שיש עם מי לדבר, שהם לא הולכים לקבל פה את הדחייה של החיים שלהם, והם כן יבואו ויקשו אלייך. אז אם את רוצה לשמוע עוד על איך להתנהל בדייטינג, ואיך להיות בציר הכוח, ואם זאת פתוחה ורגישה, צריך איתי קשר, נעשה את העבודה הזאת ביחד, מוזמנת גם לקורס שלי, שעוזר ג'אמפ לזוגיות, מאוד עוזר לחזור לציר הכוח ולייצר את הזוגיות שאת רוצה. תצרפי לקבוצה שלי, מה לענות לו 24/7, קבלי תמיכה כל הזמן ממני, גם על הנושאים הקטנים, מה הוא כתב לי עכשיו, כתב לי... כן, אבל זה, בפנים זה נושאים מאוד מאוד חשובים. וחוץ מזה, באמת תמיד לזכור, אני יכולה להיות האישה שאני רוצה להיות, ואם אני אהיה זאת פתוחה, פגיעה מול החיים, עם סטנדרטים, יבוא גם הגבר שמתאים לדבר הזה. שיהיה לכם יום מקסים.